בוא נדבר על אמונה באופן כללי. שולל על הסף, כאילו באופן גורף, קיום של כוח עליון כלשהו שמנווט את העולם, או שיש לך אמונות אחרות? מקודם הזכרת מיסטיקה, זה גם סוג של אמונה במשהו. ברור, ברור. אני אגיד לך ככה, בואי נתחיל שהבייסליין הוא שאין כלום. הנה ההנחה הראשונית היא אין כלום. ועכשיו את באה אליי עם טענה, ואת אומרת לי, לא, יש משהו. מצוין, אז מה ההוכחות שלך? ואז את אומרת לי XYZ, ואני אומר, סליחה, XYZ הם לא הוכחות לכלום. אז אני חוזר לבייסליין שלי. כן, אבל אנחנו חיים בעולם שהוא פיזי. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, אולי יש משהו מטאפיזי שאנחנו לא יכולים לעמוד אותו בכלים הרציונליים שיש לנו. יכול להיות מצב כזה? אז מה המשמעות שלו? אנחנו לא יכולים לעמוד אותו, כי גם לצורך האקדמיה ועובדות, זה עולם שמספרים וכדומה, אנחנו כבני אדם, כאילו פוסט מודרניסטית, שכזה אומרים, אוקיי, יש את עולם הטבע, הוא מצב נתון, ויש את כל השאר שבני האדם יצרו אותו. אז בין היתר יצרנו גם אקדמיה, ויצרנו מספרים, ויצרנו הוכחות, ואיך אנחנו מפריחים או מאשרים, והכל נסגר תחת אותה ערכת כלים, שאנחנו המצאנו אותה מלכתחילה. אבל גם את אלוהים לצורך המצאנו מלכתחילה, אז כאילו את זה שאת אלוהים אנחנו לא יכולים לעמוד, כי זה משהו שהמצאנו ולא באמת נתנו לו מדדים מסוימים, אלא כמו כל מיני אידאות, הטוב המושלם, הזה, whatever. ואז יש את האקדמיה שכאן אין הטוב המושלם, יש את החתירה לאמת מתוך נקודת מוצא ששום דבר לא אובייקטיבי, ואנחנו צריכים לקבע אותו לפי אמות מידה שהחלטנו שככה מודדים דברים, אז זה כן לגיטימי, כי זה פיזי ואתה יכול לעמוד את זה, וזה כי זה מטאפיזי ואתה לא יכול לתפוס את זה, אז בפירוש הוא לא קיים. אם אתה לא יכול לתפוס את זה, אז מה הטעם בו? זאת אומרת, אם אין לו שום נגיעה לעולם הפיזי, אז מה הנגיעה שלו אליך? אבל אם זה משהו שהוא מטאפיזי והוא כן משפיע עליך, בואי נגיד, אז אם הוא משפיע עליך, אז הוא חייב להיות בוודאות פיזי. אבל זה משהו מטאפיזי, אתה לא יכול לכמת את זה. אז זה לא יכול להיות פיזי. אתה אומר שזה יכול להשפיע על העולם הפיזי? אני לא אומר, אני מנסה לעשות השוואה בין המטאפיזי. אני אומר, אם זה משפיע על העולם הפיזי. אוקיי, נגיד, כן. זה אומר שאתה יכול לכמת את זה. חייב להיות. עכשיו באים, ואני אומר לעדן, אני אוהב אותך. אתה יכול עכשיו לכמת את הכמות האהבה, אני אוהב אותה כי היא נחמדה, אני אוהב אותה ממש, אני אומר לה כדי להתחנף אליה. בגלל שיש בינינו פרומונים. אז אני אגיד לך שתי דברים. קודם כל אני יכול ללכת לגישה... לא, מצוין. אבל אהבה זה לא רגש, זה פרומונים וזה כימי לגמרי. לא, אז זהו. אז קודם כל יש את השאלה א', מה זה רגש, אוקיי? ורגש אני יכול לתת לך רשימת כימיקלים שהמוח שלך מפריש ו-XYZ, ואני כן יכול למדוד את זה quantitative, אוקיי? אבל אני גם יכול לראות את המניפסטיישן, אין לי מילים בעברית, קוס הומו, לא אכפת לי. אבל אתה זורק רק מילים כאילו גבוהות כאלה, שהוא פסיכומטרי, אבל אני מבינה מההקשר. אוקיי, אז יש איזשהו מניפסטיישן של, לא, הצורה שבה משהו מתבטא, something manifests itself. אז, הוא מעלה את עצמו. שנייה, משהו שכך הוא מראה את... Oh, fuck sakes. מורפיקס מישהו? בקיצור, אז אתה אוהב, אז אני יכול למדוד את זה באמת כימית, אני יכול לראות, אני יכול ממש למדוד כימית בראש שלך, במוח שלך, בדם שלך יותר נכון. אני יכול לעשות לך אולי... MRI פונקציונלי, ולהראות שאזורים מסוימים במוח שלך פעילים יותר כשאתה רואה תמונה שלה, אבל יותר חשוב מזה, אני יכול לראות אינדיקציות לזה שאתה אוהב אותה על ידי הדברים שאתה עושה לידה, אתה פתאום, אם זה סימנים פיזיים, אז שוב, אז הדופק שלך עולה, אישונים מתרחבים, כל מיני כאלה, אבל גם זה שאתה פתאום אקסטרה נחמד אליה, צוחק מבדיחות לא מצחיקות שלה, נותן לה כל מיני דברים בלי שהיא מבקשת. זאת אומרת, אז יש לזה איזשהו, אתה יכול לראות את התוצאה של זה במציאות. אז אם יש משהו מטאפיזי, ויש לזה תוצאה במציאות, אז אני יכול, אני צריך שיהיה לי את האפשרות למדוד את זה. כל הקטע שהיה בדיבייט, כל מה שאמרתי זה היה ככה. אם אתה רוצה להגיד לי, יש אלוהים, צוין.
קודם כל, עצם זה שאתה אומר משהו, הוא לא פיזי, הוא מעל הפיזיקה, הוא כל זה, אם הוא משפיע על העולם הפיזי, בפיזיקה הוא חלק מהמערכת הפיזיקלית. בהגדרה שלו הוא חלק מהמערכת הפיזיקלית. הוא לא יכול להיות מחוץ למערכת אם הוא משפיע על המערכת. הוא חלק מהמערכת. אוקיי? זו אותה מערכת עכשיו. זה דבר ראשון. דבר שני, אתה אומר, אוקיי, זה קיים? אני אומר, מצוין. עכשיו תראה לי איך הוא משפיע. והדרך היחידה במקרה כזה, זה להראות לי שיש סטייה מהסטטיסטיקה. למשל, אנחנו יודעים שאם אני אטיל עכשיו, סתם נגיד, 1,000 פעמים מטבע, יש לנו בערך, יהיה לי פחות או יותר 50-50 בספרד, כן? בדיסטריביושן של זה, יהיה לי 50% מזה, פחות או יותר יהיה עץ, ו-50% פלי. ועכשיו אני אגיד לך, אוקיי, אז אתה רוצה להוכיח לי שיש אלוהים, תתפלל ממש ממש חזק, תעשה, לא יודע, תלחש, תעשה קדימה אחורה, קדימה אחורה, הזיונים באוויר האלה, לאנשים שלא מביאים ביד, זה כנראה הדרך שלהם לחפר, תעשה את הקדימה אחורה, קדימה אחורה שלך, ותראה לי סטייה בסטטיסטיקה. תראה לי שכשאתה מתפלל, יש יותר גשם. תן לי את ההוכחה. עכשיו, אם אתה אומר לי, שמה זה לא עובד ככה, לא רואים את זה במציאות, אז מה פאקינג טעם מלכתחילה? כאילו, אם נגיד אלוהים בכל מקרה עושה מה שהוא רוצה, אז אוקיי, כאילו, אחלה, אז שיעשה מה שהוא רוצה ואל תבזבז את הזמן שלך. אבל אם הוא כן, יש לו איזושהי, הוא אשכרה מקשיב לך, הוא אלוהים פרסונלי, מתערב כזה, תראה לי. עכשיו, לא אכפת לי אם זה אלוהים, משהו אחר, תראה לי. הסוד, תראה לי, תראה לי את הסטייה הזו בסטטיסטיקה, תראה לי איפה שאשכרה אני יכול למדוד את זה ולהגיד, או וואלה, יש כאן משהו. כי כל עוד אתה לא, אני חוזר לבייסליין שלי שאומר, אין כלום. אחלה.